יום זה מכובד מכל ימים, מכל ימים. גיבוש השבת, צור עולמים. שלום לכל מי שמפרגנים לעצמם שתי דקות על הפרשה באמצע יום שישי. אם יגיע הנה תייר בימים אלה, יסתובב קצת ברחוב, יראה כל מיני אנשים עם זיפים על הפנים ושיער פרוע, הוא ישאל, מה זה, מה קורה פה? אנחנו ננסה להסביר לו, תשמע, ספירת העומר, מה זה ספירת העומר? מתכוננים לאיזה חג. יכול להיות שהוא לא יבין על מה אנחנו מדברים. יכול להיות שהוא יגיד, הבנתי, מתכוננים לאיזה יום אבל, יום צום, יש לכם היהודים כל מיני דברים כאלה, ימים על בית המקדש. אנחנו נצטרך להסביר לו שכל האבלות הזאת זה חלק מספירת העומר, שזה בכלל הכנה ליום מאוד שמח. מתן תורה, זה חג, אנחנו שמחים לקראת זה. טוב, לא ברור מה תהיה התגובה של מי שלא מכיר את לוח השנה העברי ומנהגיו. אבל אנחנו, שאנחנו כן מכירים, איך זה שונה, ההכנה המרכזית שלנו בימים האלה לקראת חג השבועות היא רק אבל. בסדר, תלמידי רבי עקיבא והכל, בסדר, חשוב להתאבל עליהם, אבל מה עם עוד הכנה שתהיה קשורה יותר לתורה ולרוממות שלה ולשמחה הגדולה שלנו לקראת מתן תורה? בפרשה שלנו, בסוף הפרשה, אנשים רבים במחנה, אחד מהם מקלל את השם, משה רבנו שואל את הקדוש ברוך הוא מה לעשות, ואחרי התשובה מה לעשות איתו מגיעה התשובה לשאלה שאף אחד לא שאל. מה קורה לבאדם שפוגע בחברו, חובל בחברו, עין תחת עין, שן תחת שן, כל זה לכאורה לא קשור, לא על זה שאלנו. יכול להיות שבגלל זה, גם בשביל להסביר את העונש של המקלל את השם, צריך גם להסביר את העונש של מי שפוגע בחברו. כדי להבין מה זה כבוד שמיים, כדי להבין מה צריך להיות היחס שלנו לקדוש ברוך הוא, צריך קודם כל לתקן את היחסים בינינו. גם בתקופה הזאת, לקראת מתן תורה, ספירת העומר, ערב ל"ג בעומר, אנחנו מתקנים את חטאם של תלמידי רבי עקיבא, שלא נהגו כבוד זה בזה, ומתוך כך, כשנהיה מתוקנים, נוכל גם לקבל את התורה. שבת שלום.